המשחק הראשון של העונה, זה עונת 2017-2018, שבית"ר ירושלים היא זו שתפתח עבור הכדורגל הישראלי את העונה הזו. קונט שולח את זה אל עזרא, עזרא עוצר בימין, עכשיו עם הכדור, מחפש עזרא, תראו איזו התקפה נהדרת, הייסטר, ו1-0! ז'ארג'יניו עושה את זה לראשונה במשחק בכורה רשמי, והג'ינג'י נכנס אל הספרים כמו שצריך. הופעת בכורה, שעה בכורה, 1-0 בית"רי, אחרי 5 דקות טובות הם מבקיעים. התקפה פנטסטית, יופי של שיתוף פעולה פה בין סאבו לבין אייסטר. הנגיעה ויש לו 3, פבלוב מגיע, פבלוב נוגע פנימה! חבל, אבל זו עובדה, שוויון אחד בהתקפה מתפרצת לתפארת. הנגיעה מצד שמאל, פבלוב ממתין חופשי לחלוטין, ועם הראש ועם כל הכוח הוא משווה. בוא נראה את סביבצקי, מעלה את הכדור טוב, והביתה הולכת פנימה! ויש לנו מהפך במשחק, 2 דקות להפסקה. החלוץ המרכזי של ושש עובד, מה זה עובד? פוגע בול עם הביתה הנפלאה הזו של פבלוב. ושש 2, בית"ר 1. וואו. וואו וואו וואו, וזה יכול להיות השלישי, וזה השלישי, ואנחנו עם עוד אחד של ושש, ואנחנו עם הפנים החמוצות של שרון מימר, ועכשיו מכאן יהיה כמעט בלתי אפשרי לצאת. תמש קולצה עושה 3-1. קלאודמיר פררה הוא זה שיפנה את מקומו, יוסי בניון ייכנס, סאבו ילך יותר אחורנית בקישור. ורד רוצה את הכדור, שכטר הולך לבד, עדיין שכטר, איזה מהלך, עדיין שכטר, בניון! פעולה גדולה של שכטר, פעולה ענקית של שכטר. איתי שכטר עם סללום ענק, ויוסי בניון מבקיע בבחורה שלו בבית"ר ירושלים, את שער הבחורה שלו בבית"ר. בניון, ויוסי בניון משחרר לוורד, ורד מול השער, וורד עובר את נגי, שער! 3-3! בית"ר ירושלים חוזרת, בית"ר ירושלים עם שוויון, ובית"ר ירושלים חוזרת מהר אל האמצע כדי להבקיע עוד אחד. חייבת לעשות את זה כמה שיותר מהר. הנה סאבו, ורד רוצה את זה, וורד עכשיו ההזדמנות, עזרא מגיע, סאבו! לא יאמן, לא יאמן קרה פה. וואו, מה הולך כאן? 4-3 בית"ר! אני נזכר במה שקרה בנתניה בשנה שעברה, אבל אז מכבי תל אביב הייתה על הקרשים, עכשיו בית"ר בעננים, ושש על הקרשים, 4-3 בית"ר, איזה סיום! בית"ר ירושלים עם ניצחון של המון אופי, לא הייתה כאן יכולת גדולה, היה כאן אופי,